נאות קדומים, מסע חווייתי אל העבר, אל השורשים. באזור מודיעין, ליד חורשות בן שמן, על שטח של 2500 דונם, עולם התנך והאגדה קם לתחייה. המטיילים בשמורה מתבשמים בין שפיליה מניחוחות ימי התנך והתלמוד, ומתוודעים מקרוב אל הנופים שהונצחו בדברי הנביאים, תנאים ואמוראים. כאן מחכה לכם חוויה מיוחדת במינה, עם מוקדי המחשה לקבוצות מכל הגילים. כאן אפשר לראות פשוטו כמשמעו, מה הייתה באמת אותה ארץ זבת חלב ודבש, עליה סיפרו 12 התרים ששלח משה. כאן נוכל לטעום מפירות הארץ המובטחת, מהחיטה ומן השעורה, מן הגפן, התאנה, הרימון ומן הזית, ואפילו ללקק דבש מתמרים. בנאות קדומים מתבהרת הזיקה בין חילופי העונות והשינויים בטבע ובין מועדי ישראל וחגיו. לעת חג השבועות וחג ביקורי קציר החיטים נשלחים בשדות הדגן שלנו המגלים, והמוץ מופרד מהתבן. בכל המועד סוכות מומחשים לפנינו סמלי החג השונים. אבל לעומת זאת, האתרוג פרי עץ הדר לכל דבר. נאמרת! ואביי אמר, דרכיה דרכי נועם. של מי? של התורה! דרך ההדרכה הבלתי אמצעית מאירה באור חדש מושגים ישנים. מתקן המפרחה מורכב משתי אבנים גדולות חצומות בסלע, אבן אחת עגולה נראית כמו גלגל שמשקלה כ-500-700 קילוגרם. סמוך לכפר מודיעין, מולדת החשמונאים, מקבל נס חנוכה טעם וריח ממשיים של שמן זית זך. מי עוד רוצה להיות מלך? די, כמה? עוד מישהו? בארצנו דלת המשקעים למדו להתמודד עם הנושא והשכילו למצוא דרכים להפריח את השממה. בחג הסוכות מחזה בשמחתם של המצפים לגשם שכה חיכינו לו לאחר קיץ חרב. שחזור קפטני של הממצאים הארכיאולוגיים שנחשפו בנאות קדומים הופך את הביקור באתר החפירות לחוויה מיוחדת במינה. ואיך אפשר שלא להתרגש מבעלי החיים הנדירים, שרידים בודדים לאבות אבותיהם אשר מילאו את הארץ לפני אלפי שנים. מדריכי נאות קדומים הופכים כל הסבר לחוויה מוחשית, גם לקטנים וגם לגדולים. מה בדיוק עיסוק של סופר סתם? ממה עשוי הקולמוס? כאן אנו מוצאים את התשובות וההסברים ומתנסים בעצמנו בכתיבה בקולמוסים. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. מפה אנחנו לומדים שאנחנו צריכים תפילין ומזוזות. דרך ההמחשה היא בלתי אמצעית ומלווה בהתנסות בשטח. נלמד להכיר את המקור לצמחי התבלינים שבהם אנו משתמשים יום יום. המור גם כן נוטף טיפות טיפות, ואם אנחנו מאחדים את הטיפות אנחנו מקבלים גושים יותר טובים. הנוער משתתף באופן פעיל וחווה בעצמו את סיפורי המקורות. היוונים ירדפו אחרינו, בואו נלך, נאסוף כמה דברים ונלך.
נאות קדומים ממשיכה לפתח ולהתפתח ומעמידה אמצעים ושירותים רבים למגוון המבקרים. בסיור רגלי או מפונה, אנו חוזים בתפורה הטבעית המעמיקה את הבנת הקשר בין הבריאה, האדם והאדמה, אשר משתקף בסמלים רבים ביהדות. צומח והחי ועד עתיקות והיסטוריה, מסיפורי אבות ועד אגדות חז"ל, הופך כל סיור בנאות קדומים לחוויה בלתי נשכחת. בנאות קדומים מוצג ראי שבו אנחנו יכולים לראות את עצמנו. כל צמח, כל עץ, כל בעל חיים אשר נמצא כאן, כל גבעה, כל מדרון, זה אנחנו. אלה הם השורשים שלנו, השורשים שלנו בארץ, אבל יותר מזה, אלה השורשים של הארץ בתוכנו, בתוך תוכנו. בואו להכיר את עצמכם כאן. מה יכול להיות יותר חשוב? הצטרפו גם אתם אל אלפי הקבוצות שכבר ביקרו ונהנו ממסע אל השורשים. מסע חווייתי למבוגרים ולילדים כאחד.